תוכניות התקיפה האמריקנית בסוריה כאמור בהשהיה, ואלו חדשות מצוינות עבור תיירני הגליל שיהנו מקרוב ל-95% תפוסה בראש השנה. 3 ימים לפני החג עושה רושם כי גם השנה תושבי הצפון יחוו את עומסי התנועה הכל כך אופייניים לעונת התיירות הבוערת. הכתבה של אביב הזוז. השקט שלפני הסערה, לשמחתם של תיירי הצפון, לא מדובר בסערת התקיפה בסוריה. ימים ספורים מסיומה של חופשת הקיץ ומיד נכנסים לתקופת החגים. יצאנו לאתרי התיירות לברר עד כמה הם ערוכים לסערת התיירים הבאה שתשטוף אותנו כבר בימים הקרובים. בואו נבדוק. לאנשי ההחזקה במרכז קנדה במטולה נותר מרווח של ימים לטפל בבריכה ובמשטח ההחלקה. מבחינתם זו לא שאלה בכלל. הם יהיו ערוכים ומוכנים לתקופת החגים. אנחנו מנצלים את השבוע הזה שאין הרבה אנשים. היו פה המון אנשים בחודשי הקיץ. זה מצוין בשבילנו השבוע הזה. המתקן יהיה כמו חדש עוד שבוע. אין לחץ. המקום פתוח ומספיק גדול לכולם. כל רגוע ושקט ופסטורלי. בכלל במושבה הצפונית כולם ערוכים ומוכנים. שום איום ביטחוני לא ירתיע אותם. ואת התפר בין חופשת הקיץ והחגים הם מנצלים לעבודה. צמידות והקרבה של החופש הגדול מחג ראש השנה לא השפיע בכלל על ההזמנות. אנחנו כבר לפני חודש לפחות כבר מלאים לגמרי בראש השנה. לא היו ביטולים, בכלל זה לא עולה על הפרק. מגישים את החג, את הריח של החג. אחרי חודשיים של שייט בלתי פוסק, גם הירדן נהנה קצת משקט. אם תשאלו את מפעילי הקייקים, את התמונה הזו של הנחל הריק נראה בקרוב רק ביום כיפור. סיימנו את הקיץ שלנו עם הרבה, עם עשרות אלפי אנשים ביום. כרגע אנחנו מתכוננים לראש השנה שמגיע בעוד יומיים. הייתה תקופה של אי-וודאות בקהל הישראלי וקצת חרדה, ואני שמח לומר שלא היה לי אפילו ביטול אחד לראש השנה. התפוסה בבתי המלון גבוהה במיוחד, ושם דווקא מרוצים מאוד מהצמידות של החג לחופשת הקיץ. שימשיכו לפקוד את מלונותינו, את מסעדותינו ואת אתרי הטבע שלנו כמו שפקדו השנה. בשורה התחתונה, עם או בלי אובמה, אחרי או לפני החופש, לכולם מסר אחד. שתהיה שנה טובה. רציתי לאחל לכם שתהיה לכם שנה טובה. שנה טובה. תרצה לשתות משהו?